זהו, אני חושבת שחזרתי אליכם, התגברנו על הבעיות הטכניות. האמת היא שהייתה פה לפני זמן קצר דרמה קטנה. רצינו רק לברר איתך, אנחנו רואים את המעל, זה יפה מאוד, זה עצוב מאוד, אבל אני מבין שהם כולם ישנים, החבר'ה, אין לכם מי לדבר שם. חלקם ישנים, חלקם ערים, אנחנו נשתדל לדבר חלש כדי לא להעיר אף אחד. האמת היא שהייתה פה דרמה קטנה לפני זמן קצר, ככה יש פה כל מיני מעגלים של אנשים שמוחים על דברים שונים וכל אחד מרגיש שהוא צריך לבוא לידי ביטוי, אבל אנחנו נחזור לענייני הדיור שלנו. איתי נמצא שחר עבוד ודנה שיפר, שחר מכפר סבא, דנה מתל אביב, ואני חושבת שכדי שנקבל איזו תמונת מצב כללית, אולי שווה שנעשה איזה סקר מחירים קצר. אני אשמח אם שניכם, שחר ודנה, תשיבו לי היום כמה אתם משלמים על הדירה שלכם, כמה שכר דירה, האם הדירה משופצת או לא, ומה הגודל שלה. נראה מי יותר פרייר. שחר, נתחיל איתך. אני את האמת ממש לא פרייר. במקרה הייתי בפוקס, מצאתי דירה שעולה לי רק 3,000 שקל. הדירה לא משופצת אמנם, והיא לא משהו, אבל אני פשוט גר בשכונת מצוקה, אם תרצו, בכפר סבא. יפה, אנחנו הגענו לימים שדירה בשכונת מצוקה היא 3,000 שקלים, לא הייתי אומרת שזו מציאה גדולה. דנה, מה איתך? אני האמת כרגע חזרתי לגור עם ההורים, כי דירה של 30 מטר שגם בשכונות פחות טובות בתל אביב אתה לא משיג בפחות מ3,000 שקל היום, וזה יוצא יותר מחצי מהמשכורת שאנחנו מרוויחים. זה נקודה כואבת. אני רוצה לבשר לכם שלקחתי את כולכם, אני משלמת 3,600 שקל בירושלים, נושא כאוב. שחר, לפני כמה זמן התחלתם את עיר האוהלים בכפר סבא, ואיך הענות עד עכשיו? אנחנו התחלנו אותה ביום שני. הגיעו מהר מאוד 60-70 סטודנטים מבית ברל שלהם הנושא מאוד כואב, גם בגלל שזה לא נגמר בדיור של כולם, זה גם במעונות, זה בהמון המון דברים, ותוך 5 דקות נוצרו מעגלי שיח מאוד יפים. ניצן הורוביץ ואחרים הגיעו, דיברו איתנו, לאו דווקא, פשוט אזרחים לאט לאט מצטרפים, מדברים, מתלוננים על מה שכואב להם. המחנה המשותף הכי נמוך זה פשוט איפה לגור, אין לנו איפה לגור מחר, ובסוף זה יהיה בחול. שחר, המון בהצלחה לכולנו, לנו בירושלים, לכם בכפר סבא וכמובן כאן בתל אביב. אנחנו נחזור לכם בהמשך. האמת היא שיש פה הרבה מאוד מחלוקות, לא ממש ברור מי מוביל את המחאה מכאן מתל אביב, כל אחד טוען שזו המחאה שלו, ואני מקווה שהמחלוקות כאן ייפתרו וכולנו נחזור להילחם למען מטרת העל, דיור בר השגה. כן, תודה מירב. תודה, אנחנו נחזור לך